עוד שאלה אחרונה, תן לבחור שם למעלה. רגע, למעלה, למעלה. למעלה, תן לו לבחור שם למעלה. לא הצליחו להכניס את רון קובי? מה הוא? לא הצליחו, כן? כבוד הרב מכיר אותי. כן. אני קודם כל רוצה לספר, לפני 18 שנה, 17 וחצי שנה, היינו אמורים להפיל, וקיבלנו אפילו אישור מרבנים להפיל, ובאנו לרב, אמרתי לאשתי, אז, היום גרושתי, אמרתי לה, אם הרב אמנון יצחק יגיד להפיל, לרשותך. אם הוא יגיד לא להפיל, מחר גט במידה ואת מפילה. באנו לרב והרב אמר, הילד בריא ושלם. אין לו כלום וכל המחלות יעברו לערפת, בזמנו זה היה. אז היום יש לי ילד בן 17 פלוס, בריא ושלם. האושר של החיים שלי. שתי בנות. התחתנתי בשנית ובאתי מכפר סבא במיוחד, אתמול היו אצלי חברים, ואמרתי להם שיש הרצאה. רק מה שהוא יבקש מאיתנו כנראה בקשות, כי האישה בת 40, בת 36, נשואים פעם ראשונה, וכמובן הם רוצים את הברכה לבן, בעזרת השם, לפרי בטן, כמו שאומרים. אז הייתי שמח גם לבקש ברכה למענם, כי הם רצו לבוא, כבר התחלנו נסיעה מאור עקיבא לפה, ופשוט אשתו לא הרגישה טוב וחזרו חזרה, אז אני... ואין לנו, אנחנו רוצים פרי בטן. שלושתכם תעשו מה שאני אומר. כן. הגברים ילמדו שעתיים תורה רצוף בתענית דיבור כל יום, שלושה חודשים רצוף כולל שבת וחגים. כמובן. הנשים ילמדו ספר שערי תשובה של רבנו יונה כל יום חצי שעה כולל שבת וחגים. אם תעשו כן, נעשה. תתברכו שלושתכם. אמן. בזרע חי וקיים מהרה. אמן. ועכשיו עוד, אני מחלק הרב, לכם. כבוד הרב, עוד דבר קטן. ציציות. לבנות שלי, כבוד הרב. יזכו לכל מילי דמיטב וזיווגים הגונים. אמן.